פאנל בנושא של טכנולוגיות של דימות של אדם ומיון והמדינה. עיר הנוצים מתכוון בצורה מאוד מרשימה את מה שנעשה בחו"ל, ואני שהרגשתי הרבה מאוד צער על כך שרק האמריקאים מתקדמים ככה, ואצלנו עם הספר... גם האירופים, אני לא מדבר את השפות שלהם, אבל לחפש את האתרים האלה. באנגלית יותר קל היה למצוא. אנחנו אור לבריאים, אבל בנושא הזה אנחנו חושך להמונים. אנחנו נכנסים עכשיו מספר נושאים ולהחלטות הטכנולוגיות שעברו לאחרונה, מדובר על חוק חתימה דיגיטלית, חוק נתוני תקשורת, החוק הביומטרי שאנחנו מקווים שלא יעבור, החקיקות של אופן, חוק הצנזורה על האינטרנט, החוקים שמתכננים לנו בעתיד, כמו חוק ההצבעה האלקטרונית, תיק רפואי דיגיטלי, נדון ביתרונות והכישלונות של החקיקה. עיר הפיסה, ואנחנו נמשיך את הנושא של הקשר בין חופש התוכנה לבין החקיקות האלה, הקשר בין דמוקרטיה ותוכנה חופשית וחופש המידע, ומה סכנת הטכנוקרטיה לתנודעת. אנחנו בשלב ראשון, כל אחד מהמועמדים יציג את עצמו, ידבר כמה מילים על מה שהוא קרה בתקופה האחרונה, ואחרי זה נתחיל להתחיל בשאלה. זה טוב, אני ליליאן, עורך ערוץ המחשבים מהאינטרנט של ויינט. אנחנו באופן עקרוני מכסים את כל החקיקה הטכנולוגית שהייתה כאן בשנים האחרונות. כיסינו די מקרוב את הדיונים שיש שם לגבי הצבעה אלקטרונית. הביומטרי, כיסינו אותו בכיסוי די נרחב, ובשעתו כיסינו את חוק הצבעה אלקטרונית שמועבר בכנסת כבר לפני כמה שנים, וגם את חוק נתוני תקשורת שעבר, וחוק הצנזורה על האינטרנט שנפל בסמכת היום. טוב, אני רובן דיינן, אני מפתח ווב וקוד לינוקס, קוד פתוח מאז, טוב, הרבה מאוד שנים. אני מפתח פה ווב מאז 93, עובד כאן בארץ קוד פתוח מאז 95, פרל ופייתון וכל מיני ספרות אחרות, במיוחד ב-4-5 שנים האחרונות, ורובי רובי און ריילס, וגם כותב טור חודשי בלינוקס ג'רנל. בוקר טוב, אופק דורון. פעיל בקהילה של התוכנה החופשית, הייתי גם בדיונים של ועדת המדע בנושא של החוק הביומטרי, כתבתי לא מעט פוסטים על בכלל כל החקיקה הטכנולוגית, באופן כללי עובד ביחד עם יונתן ואירה ואחרים בנושא הזה. בוועדה גם הייתי מטעמו של הפורום הלאומי לאבטחת מידע. טוב, שמי מוסי רז, אני יחסית מרגיש פה זר, יושב ראש הנהלת מרצ, חבר כנסת לשעבר. בכל מה שקשור לחקיקה הטכנולוגית, נדמה לי המבין הכי קטן פה, רק שבכל מה שקשור לקשר של זה לפגיעה בזכויות הפרט, בזכויות האדם, בפגיעה בדמוקרטיה, אני חושב שיכול להיות שיש לי טיפה מה לתרום. אני גם רואה את זה בהקשר של פגיעה אחרת שמתרחשת בחברה הישראלית בזכויות אדם אחרות ובדמוקרטיה בכלל. יונתן קלינגר, עורך דין, כותב בלוג בשם אינטלקט אינסניטי, פעיל מאוד בתחומים של תוכנה חופשית, זכויות יוצרים, פרטיות והגנה על מידע, בין היתר עם כל מיני עמותות טובות ונחמדות כמו המקור, וגם ישנם אנשים בשימוש נכון באינטרנט ועוד עמותות אחרות. בחודש האחרון במשרה מלאה בהתנדבות אצל שיטרית בוועדה לביומטרי. משה, כמעט חודש וחצי. אילה רמו, פרילנסר שעוסק בתוכנה חופשית כבר 15 שנה, פעיל גם בעניינים פוליטיים שקשורים לחקיקה טכנולוגית, זכויות אזרח וככה. אני רואה את הדברים כהשקפת עולם אחת מחוברת, לא רציתי להכניס את הפוליטיקה הזאת, אבל חלק מהמטרות של זכויות זה גם לקדם, אם לוקחים את הטכנולוגיה בידינו, לקדם את הזכויות של האזרח במקום לכפות על הדברים. לקחת ממנו חתימה, סרטיפיקט, שאיתה אתה הולך ואומר, זה אני, הזדהיתי מולו, ועכשיו כל פעולה שאני מבצע היא רשומה. אלא מה? שקרה משהו, והשוק החופשי לא הסתדר כאן. אף רשם של חתימה אלקטרונית לא יכל להנפיק אחת כזאת. עקב חסמים, אתה היית בא לבקש, הם מבקשים לך שתי תעודות מזהות, הם מבקשים לך לשלם איזושהי עמלה כל פעם, לחדש, וגורמים אחרים שרצו לעבוד עם אותן סרטיפיקטס לא יכלו.
לשכת עורכי הדין בקושי יישמה, בתי המשפט לא יישמו את התהליך הזה בשביל להזדהות מולם. כלומר, יש איזשהו חוק שהוא מת כבר 8 שנים ואף אחד לא משתמש בו. וכשמגיע לדבר על הביומטרים, נראה מה נכנס עם הביומטרי פנימה. אבל בעצם השאלה איך יש פרויקט שהיה גולת הכותרת של ממשל זמין, ועל זה אולי ניבי יספר טיפה, ודיבר על איך האזרח הולך לעשות פעולות כל כך בסיסיות, כל כך חיוניות, מול מחשב, במקום מול פקיד, וזה קרס. ואני אשמח אם ניבי ידבר על זה טיפה. ממשל זמין במקור היה פרויקט של הממשלה שהחל כבר ב-2001, כשרון היה ליצור מצב שבו כל משרדי הממשלה היו נגישים לאזרח דרך המחשב, כל פעולה שקשורה של משרדי ממשלה, אנשים יוכלו לבצע אותה בנוחיות ביתם. זה היה כחלק מאיזשהו פרויקט מחשוב יותר גדול, מה שנקרא מרכבה, מחשוב רוחבי וכולל של משרדי ממשלה. מי שהוביל את הפרויקט בזמנו היה סגן בכיר לחשב הכללי בשם איציק כהן. האיש כבר לא עובד היום במשרד האוצר, לא יודע אם הוא משווק את הפרויקט הזה כהצלחה גדולה. בפועל רמת היישום של הפרויקט הזה ואיתו ביחד הרעיון של ממשל זמין מאוד נמוכה. כמות מאוד קטנה של משרדי ממשלה בעצם עברו לעבוד עם המערכות האלה. ועדה שהייתה מורת ועדות הדרכה והתמאה שהיו מורות להדריך את העובדים של המשרדים איך לעבוד עם המערכות, התכנסה, הוועדה כזו התכנסה אולי פעם אחת, הם לא הגיעו למצב שהם באמת מטמיעים את המערכת. וזו הסיבה שאנחנו כבר עומדים היום 7 או 8 שנים אחר כך, ובפועל אף אחד מאיתנו לא יכול לבצע פעולות מול משרד הממשלה, וזה בעצם, זה כשל. זאת אומרת, היה חוק, התקבל, עבר, הייתה תוכנית יישום של הממשלה, בפועל לא קרה שום דבר. סליחה שנייה, אתה יכול רק להגיד להם כמה הם שילמו על זה? אני לא זוכר את הסכום, אבל נכון, בעצם סליחה, בדוח מבקר המדינה, לדעתי הפרויקט במקור תוקצב משהו כמו 300 ומשהו מיליון שקלים. עד היום אנחנו הציבור שילמנו על הפרויקט המופלא הזה יותר מ-600 מיליון שקלים. ואיך אם הפרויקט הזה היה מיוצא, אגב, לא היינו צריכים לשבת פה היום ולקבל את התעודות הביומטריות ושוב שבינו את זה. טוב. השאלה, אני הייתי מעוניין גם להתמקד גם בהשלכות החברתיות למעשה של השאלה הזו, כי באופן עקרוני אפשר לתהות מה אכפת לנו שהמדינה תוכל לזהות אותנו באמצעים כאלו או אחרים, מדוע בעצם יש איזה שהם שינוי בסטטוס קוו שבין האזרחים לבין הרשויות. מוסי, אתה רוצה להתייחס? אני רוצה להגיד מראש, בנושאים הטכנולוגיים, הטכניים, אני הכי פחות מבין פה, אבל אני מנסה לחשוב, עוד לפני שבכלל אני נכנס לשאלה עצמה, אני מאוד אהבתי את ההצגה שהייתה כאן של אירה, למה? כי העולם הטכנולוגי, בכלל הרשת של האינטרנט, ובעיקר, אבל כל העולם הטכנולוגי, פורצים בפנינו איזושהי דרך והופכים אותנו למין עולם גלובלי במידה מסוימת, אנחנו יכולים לקרוא בדיוק מה שנעשה פה, ללמוד ממה שנעשה במדינות בעולם, וגם חוק, לדוגמה, חוק שיסדיר משהו באינטרנט, הוא גם אם יהיה, וטוב שהוא איננו, לדוגמה החוק הזה של הצנזורה, הוא חוק מוגבל, נכה, כי לך תפקח, אתה הרי מתקשה מאוד לעשות דבר כזה. עכשיו, בעולם הזה, יותר לדעתי גם בעולם הישן יותר, שבו אין את הדבר הזה, אבל בעולם הזה אפילו יותר מעולם הישן, כדאי קודם כל ללמוד ממה שעושים אחרים. קודם כל, ולכן מאוד אהבתי את הדבר הזה שנעשה כאן. לכן, אני אומר מראש, אם נגיד שיש איזשהו דבר שאני לא מבין בו כלום, אני לא מבין בו כלום, אני קצת מבין בביומטרי, לא זה היתרון היחסי שלי מולכם, לכן לא אלאה אתכם בזה, אבל נגיד שיש דבר שאני לא מבין בו כלום, ואני רואה שאף מדינה נורמלית בעולם לא עשה אותו, אז אני אגיד, אני לא מוכן להיות שפן הניסיונות של העולם. עכשיו, כמובן, אפשר ללכת מפה ולפרט את הסכנות הביטחוניות בחוק הזה, כי זה, למה ביטחוניות? כי אם אומרים זכויות אדם, אם אומרים פגיעה בזכויות הפרט, אז אומרים עוד פעם יפה הנפש, באים ואומרים סכנות ביטחוניות, זה פתאום יכול לדבר לחלק מהציבור הישראלי, אולי אפילו חלק משמעותי מהציבור הישראלי, לחלק מאותם חברי כנסת, בעיקר לאותם חברי כנסת שאחד כמו שטרית לדוגמה. זכויות אדם זה לא באמת מרשים אותו.
שאני אגיד, אוקיי, יכולים לפרוץ את המאגר ואולי להפליל אחד במקום מישהו אחר בעבירה. סתם דוגמה, כן? אחת ההשלכות של פריצת המאגר יכולות להיות עוד אלף. זה לא מרשים אותו. ברגע שאתה מדבר על סכנה ביטחונית, זה כבר יכול להרשים את האנשים הללו, לכן טוב היה שימוש הזה. אבל גם הפריצה של הדבר הזה והפגיעה, תראו מה קורה בנמל התעופה לדוגמה. אני חושב, ושוב, מבחינה הטכנית, כל אחד פה יוכל לספר, אבל מבחינת ההדגמה של חלם, אין חלם יותר גדול מזה. אמרו, אוקיי, יש מכונה, אפשר לשים את היד ואפשר לעבור. אני לא יודע כמה פה עושים את זה, רוב מי שאני מכיר עושה את זה, כן? זה לא צריך לגרום למאגר כמו במקרה של החוק. אבל מה קורה? אנשים הולכים, מדפיסים את הפתקה, אתם מכירים את הסיפור, מדפיסים את הפתקה בבית, עוברים אצל השוטר במשמר הגבולות, הגיעו למטוס, בלי שהם נרשמו במקום כלשהו במרשם של מדינת ישראל, כביכול בשם הטכנולוגיה, ואיך עכשיו רוצים לעצור את זה? אומרים, אוקיי, חברות התעופה תעסיקו על חשבונכם, בכניסה למטוס, מישהו שיבדוק את הדרכון, איזה? הידני, הרגיל, הישן. אני חושב זה מלמד יותר מכל עד כמה הדבר הזה הוא פשוט גבינה מחוררת. אני לא רוצה לעלות עוד, לאפשר לאחרים לדבר, אבל אני חושב שכל המחשבה הזו באה באמת מהזלזול בחירויות הפרט שהוא עמוק ולכל אורך הדרך. והבעיה היא שאי אפשר להתמודד עם המגישים בטיעון הזה, כי זה לא טיעון שממש מעניין אותם. אני רוצה להגיד לך מושג של הטכנוקרטיה. זה מתקשר באמת. הטכנוקרטיה זה באמת להניס עוד כלים למספר אנשים, לשמור עליהם, להכריח אותם לעבור דרך מכונות וכל מיני, אבל כמו שהגיב לי מישהו באמת השבוע בבלוג כשכתבתי על זה, כבר קרו מקרים שבן אדם עבר עם הכרטיס, נתן את היד, קיבל את ההדפסה, עבר דרך השומר שלא הסתכל עליו אפילו, פשוט האמין שזה מישהו עם כרטיס וזה בסדר, והיה לו גם את הכרטיס טיסה בכיס, והוא לא עבר בצ'קין, ואף אחד לא בדק לו דרכון, והוא גילה שהדרכון לא עליו כשהוא נחת, במדינה שהוא רוצה להיכנס אליה. אז זה משהו, באמת, לא עבר שום בדיקה ביטחונית, שום כלום, אז כשסומכים יותר מדי על הטכנולוגיה, האמריקאים היו ממש טובים בלזרוק המון כסף, המון כסף על לזכור עוד אנשים ל-FBI, אבל הם לא ידעו עיראקית אחרי 2001. הם שכרו המון שומרים שיהיו בכניסות, אבל בדיוק לפני חודשיים התפרסם דוח שאנשים, כאילו אנשי ביקורת, לך תדע כמה זה, הבריחו פצצות לתוך 2,000 בנייני ממשלה שונים, באיזה מקום אחד העבירו תינוק בסלקל דרך מכונת שיקוף, השומר לא שם לב אפילו שיש תינוק, כאילו כל מיני, כן, זרקנו המון כסף על טכנולוגיה, זה לא אומר שבאמת יש ביטחון. ממשלת ישראל השקיעה ופיתחה מאגר ביומטרי של עובדים זרים, 65% מהתפיסות של היחידה לאכיפת עובדים זרים, הם בעצם פליטים מדרפור שנמצאים פה כחוק, עוד 20% זה עובדים זרים חוקיים, כלומר יש סכום של בערך 15% של true positives, ובשבילם מחזיקים מאגר ביומטרי שתדמיינו שיתייחסו לכם כמו שיתייחסו לעובדים הזרים רק בגלל הטכנולוגיה הזאת, וזה יהיה משעשע, אתם תראו. אז אני חושב שטכנוקרטיה יש המון רבדים ואפשר לעשות לזה גם יום שלם, אבל אני סיכמתי בערך את הרעיון. שכחתי לציין דבר אחד, אופן כנסת, הוזכר שם בזה, שבוע הבא הם רוצים לעשות פגישה ראשונה, אם תלכו וחפשו אופן כנסת, יש להם לינק לדודל, של אם מישהו רוצה להצטרף אז תבחרו יום ומתחילים את הפרויקט. נקסט אייטם. לדורון יש דוגמה קטנה לסיום, אלא אם אתם רוצים דברים, שבו מיוסם כיום מערך האבטחה של המדינה, נשמח אם תרחיב בכמה מילים. האמת היא שאני די מיואש מעניין, זאת אומרת, גם מי שיסתכל על הפנים שלי, אני שומע את מה שאומרים כאן, ואני באמת מיואש מעניין, כי בתור התחלה הגענו בכלל לדיונים בוועדה, וגילינו שכל הצעת החוק בעצם יצרה פרצות מאוד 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 גדולות בהגנה על המידע הביומטרי שלכם, שהמדינה רוצה לאסוף. הצעת החוק הזאת בעצם עברה שינויים מאוד מרחיקי לכת תוך שבועיים, כשלפי מה שאני יודע, בעצם אנשי משרד המשפטים
כשהם סיימו את הדיונים בשעות היום, הם הלכו לשבת בלילות על תיקונים, וכמות הבעיות הטכניות שעולות מההצעה הנוכחית הן לא פחות גדולות מההצעה המקורית. באותה הזדמנות משרד המשפטים רוצה ליישם בתוך התעודת זהות הביומטרית גם נושא של כרטיס חכם או הצפנה, כמו שתעודת זהות דיגיטלית, מה שבעצם... תעודת זהות חכמה עם תעודת זהות ביומטרית. בדיוק, בדיוק, ובעצם להכניס שם את הנושא של מפתחות הצפנה, כשהלכנו לחפור במה שהמדינה עושה שם, והיא כבר מיישמת פרויקטים כאלה וכבר השקיעה כספים בפרויקטים כאלה, לפחות לטובת עובדי המדינה, גילינו שבעצם מכיוון, ויונתן הזכיר חלק מהבעיות, מכיוון שאין גורמים מאשרים חיצוניים, המדינה עצמה הפכה להיות גם גורם מאשר, וגם בעצם הזרוע הביצועית של המדינה היא גם הגורם המאשר, היא גם הגורם המנפיק, והיא גם הגורם שמבקר את הגורם המאשר, ודמוקרטית יכול להיות שיש כאן בעיה. מעבר לזה שמי שקצת מתעסק עם נושא של חתימות, אין מצב שהמפתח הפרטי נוצר או מוגן, כי המדינה בעצם מייצרת את המפתח הפרטי שלי, ואז בעצם כל מי שמתעסק קצת עם מפתחות יודע שהמפתח הפרטי שלי לא יכול להיחשף או להיות מיוצר על ידי גורם זר, כי בשנייה שגורם זר מייצר אותו הוא יכול גם להעתיק אותו. אני ממש לפני כמה ימים, לפני כמה יומיים דיברתי עם הרשם שזה במשרד המשפטים, אמר לי תשמע, אבל אין לנו ברירה, לא מצאנו פתרונות אחרים. התשובה שלי הייתה, אם לא מוצאים פתרונות אז לא עושים, כי עדיף לפעמים לא לעשות מאשר לעשות משהו שהוא כל כך פגום שיכול אחר כך לעלות ביוקר לכולנו בעצם. ואנחנו לצערי רואים את זה יותר ויותר בהמון חקיקות טכנולוגיות שקרו בשנים האחרונות, שבעצם יש גם פער בין המחוקק לבין היישום, והיישום הטכנולוגי או בעצם האנשים הטכנולוגיים מהציבור לא ממש אוהבים להתעסק עם זה או לא רצו להיכנס לזה. ובעצם החוק של הביומטריה בעצם היה פעם ראשונה שבאו אנשים טכנולוגיים, התייצבו ואמרו עד כאן. אני מקווה שזה יהפוך כאן להיות איזשהו מערכת סינון ומערכת בקרה למדינה, כי בסופו של דבר אנחנו כולנו עשויים לשלם על הדברים האלה ביוקר, או כבר משלמים. אנחנו צריכים לסיים, אז חצי דקה ו... אני רוצה להגיד כאן בהקשר הזה שני דברים לסיום, שטכנולוגיה בעניין הזה היא מטבע שיש לו שני צדדים. הוא יכול לשמש, לדברים נפלאים כמו שאירה הציג של בקרה אזרחית וציבורית על הממשל ועל השלטון, והצד השני של המטבע, הצד האפל שלו, זה שהטכנולוגיה יכולה לשמש את הממשלה ואת המשטר לרגל אחרי האזרחים ולפקח עליהם, וזה חלק מהאג'נדה שנוצרת היום בין השאר בחוק הביומטרי. נוצרת פה למעשה, מקימים כיום בישראל מדינת משטרה. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל זה ככה. זה לגבי זה. והדבר השני שצריך לתת אליו, את הדעת, שהוא בכלל לא עניין טכנולוגי, אלא עניין חוקתי, חברתי, מהותי, זה הצורה שבה מתקבל חוק המאגר הביומטרי, שאגב כרוך בתעודות זהות, חכמות, כרוך אותם ביחד, כדי למעשה להעביר את שניהם, להעביר את השרץ ביחד עם הדבר הלגיטימי שכולם מסכימים שהוא נחוץ. וזה הצורה שבה מאיר שטרית בעצם קיבל את הדיונים, התנהלו למעשה עם חבר כנסת אחד שהצביע בקולו הבודד על כל השינויים שהיו בחוק. הוא סתם לאנשים את הפה, הוא לכאורה נתן לאנשים רשות דיבור, יונתן היה שם בדיונים, הוא ראה את זה בעצמו, הוא לכאורה נתן לאנשים את רשות הדיבור, בפועל הוא לא הקשיב לאף אחד, שזה כולל אנשי הטכנולוגיה שם, הוא ניסו להזהיר אותו לקראת מה הוא הולך, הוא פשוט לא מקשיב. קצת הצלחנו לגרום לו למשוך את תשומת הלב. לא, אנחנו פשוט חייבים לסיים, כי אחרת ליאור קפלן יהרוג אותי והוא מפחיד. שתי שדקות. קודם כל הייתי רוצה לציין שכל האנשים האלה זמינים דרך האינטרנט, מאוד קל להשיג אותם. אם מישהו מעוניין להשיג עוד פרטים, מקסימום שיפנה אלינו דרך רשימת התפוצה, ואנחנו כבר נסגיר את האימיילים שלהם וגם את הטלפונים וגם מספרי תעודת זהות וכל מה שצריך. דבר שני, אני חושב שמה שמאוד מאוד מאוד חשוב זה למעשה שאנחנו רואים שתוכנה חופשית לא יכולה להתקיים בחלל שבו אנחנו לא דואגים לחירויות הפרט. זאת אומרת שלמעשה אין הבדל בין קידום תוכנה חופשית לבין קידום נושאים שאחרים אולי יגדירו אותם פוליטיים. אם יש שאלות, אז אנחנו... אין שאלות. אין שאלות לאף אחד, קפלן החליט ככה. תודה רבה לכל האנשים, שיהיה לכם המשך יום כיפי.